ג'נדר קוויר זה כל מיני חבר'ה שהם לא בינאריים, חבר'ה שהם באמצע. וסקס, זה קצת מפריע לו בין הרגליים פה, אבל הכוונה לכל הקונפיגורציה הפיזיולוגית שכוללת דברים כמו האם יש לך כרומוזום XX, XY, XXY, X-Men, אני לא יודעת מה. השלישי. מה? מה אתה אומר? זה? השלישי, כן. הסמל הזה, אני חושבת, זה הסמל של... של טרנסג'נדרים, כן, של הקהילה הטרנסג'נדרית, אחד מהם. אז כן, לצורך העניין, נגיד, מהו אדם טרנסג'נדר בהגדרה מאוד רחבה ומאוד כוללנית? זה בן אדם שנולד עם איזשהו מין ביולוגי ברור, זכר או נקבה. כשאתה נולד זכר או נקבה, החברה מניחה, אתה זכר, אתה בטח גבר. ואז יש אנשים שגדלים ומגלים, לא. אז אתה יכול להיות אישה בעלת מין זכרי. שימו לב, המילים למגדר הם גבר אישה, המילים למין הם זכר נקבה. יש גם אינטרסקס, זה מצבים כמו שתיארתי, מצבים של אנדרוג'ן אינסנסיטיביטי למשל, אנשים שנולדים עם כרומוזום XY אבל מפתחים פוט ולא מפתחים פין ואשכים, כל מיני דברים כאלה. יש לך עוד הרבה דברים, ונטייה מינית זה עקרונית למי אתה נמשך. תשימו לב שנטייה מינית פה סוג של בנויה על זה שאתה יודע אם שאתה גבר או אישה, ואז הומוסקסואל זה אתה נמשך לאנשים מאותו מגדר כמוך, הטרוסקסואל אתה נמשך לאנשים ממגדר הפוך. זה קצת לא נכנס למה קורה אם אתה... יש גרסה מעודכנת של הגרפיקה הזאת שתקנו את זה, שיש כאילו שני חצים. אני יודעת, לקחתי את זאת בכוונה כי לא רציתי להיכנס לכל ה... גם הוא עשה פלגיאריזם פה, דיברו איתי על זה, לא משנה, אחר כך. בכל מקרה, אז הבנו את המונחים הבסיסיים, גבר אישה, זכר, נקבה, מין, מגדר. סגור? סגור. אוקיי, אנחנו עכשיו נדבר על כמה טרופס בסיסיות. אלה דברים שאפשר לשים אותם בפני עצמם והם מחזיקים סיפור. יותר מאוחר נדבר על טרופס גדולות יותר שבנויות מהטרופס האלה ומעוד כמה דברים. הן יכולות להיות במגדר עולם שבו קורה ככה, הן יכולות להיות במסגרת זה ככה, במקרה הספציפי הזה כי קסם, לפעמים זה במסגרת, אני לא הולכת להסביר לכם, הבחור פשוט נכנס להיריון, תתמודדו. אוקיי, אז סובות. קשר מיסטי או אל-חושי בין שני אנשים או יותר שמחבר אותם בקשרי ידודות או בדרך כלל כבני זוג. מה שאנחנו רואים פה ברקע זה The Red String of Fate, לא ברור כל כך, שוויקיפדיה אומרת לי שהוא... שלום. וויקיפדיה אומרת לי ש-The Red String of Fate היא אמונה מזרח אסיאתית שאומרת שהאלים בלידתם של שני בני זוג שנועדו זה לזה קושרים את חוטיהם, קושרים את רגליהם בחוט אדום בלתי נראה. וויקיפדיה לא מצטטת מקורות כאן, ולכן אני מפקפקת בה. עם זאת... כולם מכירים את זה. כן, כן. הרעיון הוא שזה משהו שמשתמשים פה. מה? מה לא הבנת? היא מגירה את האגדה. את האגדה שעליה זה מבוסס. כן. זה שווה שיש חברות שלומדות ספרות. anyway. זה מטאפורה שמופיעה הרבה בדברים של סורברנד. סורברנד יכול להיקבע מלידה, אתה נולד שכתוב לך שם של מישהו על היד, אתה נולד עם הרגשה של משהו שמושך אותך, אתה יודע כל מיני דברים על בן הזוג שלך באופן מסתורי. זה יכול להיות מבגרות מינית, כלומר, אתה מגיע לגיל 16 או 12, תלוי לפי איזה הגדרה של בגרות מינית, אתה הולך ואופה, אתה מתחיל להרגיש איזה בן אדם כזה. זה יכול להיקבע על ידי טקס, שטקס זה בדרך כלל מילה יפה להם שוכבים אחד עם השני. הטרופ הזה נפוץ נגיד בדברים, בפנדום של סנטינל, שהייתי בו אי שם לפני 10 שנים ככה. בפנדום הזה, אחד מהדברים שהיה נפוצים זה הקשר הרוחני רגשי בין הסנטינל והמדריך שלו, ובאופן משונה זה עדיין לא נשמע כמו רומן פורנוגרפי על הצופים. אז מה שיצא מזה, זה שהם מרגישים אחד את השני, הם חושבים אחד את השני, יש לזה נוכחות פיזית בדרך כלל שאפשר לגלות אותה בצורה כלשהי, ויש לזה אפקטים פיזיים מדידים. מה שרציתי להגיד קודם על הטרופס הבסיסיים, כל אחד מהדברים האלה אפשר לקחת אותו כדי לחזק את הנורמות החברתיות שבהן אנחנו חיים, או שאפשר לקחת אותו כדי לחתור נגדם. אז, כשאנחנו מדברים על סורברג, זה מאוד קל להשתמש בו כדי לחזק נורמות חברתיות של מונוגמיה.
ושל One True Love. One True Love, כשאתם חושבים על זה, זה בעצם לקחת מונוגמיה ולהגיד, אוקיי, עכשיו, לא רק שאתה רק עם בן אדם אחד בזמן נתון, כל מערכות היחסים שיהיו לך לפניו, אחריו, מצדדיו, לא נחשבות. זה לא אמיתי, הוא הסולמייט שלך, הוא ואין בלבדו. ואתה לא יכול לאהוב אף אחד אחר, זה לא באמת אהבה, וכו וכו. כמו כן, בגלל שהסול בונד הוא כל כך מוחשי וממשי, והרבה פעמים מראים שהם מתרחקים יותר מדי, בונדמייט מבונדמייט. אם יש בהם מרחק פיזי יותר מדי גדול, הם סובלים ממחלות, הם סובלים מכאב, הם סובלים מבעיות נפשיות. אז זה כאילו, וכל מערכת החסים, יחסים אחרת שיש לך, מחבירה. הוא ואין בלתו. זה, שזה משהו שמאוד מתקשר לפוקוס של החברה שלנו, על מערכות יחסים רומנטיות, to the exclusion של מערכות יחסים אחרות. כאילו, אני לא יודעת כמה מכם כבר בגיל שמתחיל להגיד, נו, ומתי אתם מתחתנים? אז כן, זה הקטע של, זה לא משנה שיש לך חברים, שיש לך קולגות, שיש לך משפחה שאת קרובה אליה, לא, תתחתני, זה מה שחשוב. ומצד שני, מה אפשר לעשות עם הטרופ הזה כדי ללכת נגד הנורמות האלה? הדבר הראשון והכי ברור זה קשרים מרובים. אין לך סורמייט אחד, יש לך כמה. ואז זה מגניב. כלומר, מה אתה עושה כשיש לך כמה סורמייטס? האם הם בהכרח סורמייטס אחד של השני? מה אתה עושה אם הם לא? האם אתה הולך על מערכת יחסים פוליאמורית? גם אם אתה לא הולך על מערכת יחסים פוליאמורית, הכל בסדר שם? אני רק מבדית. כן, אוקיי. הכל בסדר, סבבה. גם אם אתה בכל זאת מחליט, זה הבן אדם שלי, מכל הסורמייטס שלי, הוא הכי סורמייטי, אז עדיין המערכות היחסים האחרות האלה הן משמעותיות, הן חלק רציני מהחיים שלך, אי אפשר לבטל אותן. מה עוד? מה קורה אם יש לכם עולם שבו כולם נולדים עם בונדמייט, עם סורמייט, אבל יש אנשים שלא. אולי הבונדמייט שלהם מת לפני שהם נולדו, אולי פשוט אין להם, אולי יש להם כמה, אולי זה משהו אחר. אז מצד אחד זה שם אותך בעמדה של... יש לי טלת. מצד אחד. זה שם אותך בעמדה של חירות שאין כמותה. האנשים האחרים, כולם פוגשים את הסורמייט שלהם בגיל 18, אתה לא יודע מה, ונתקעים בפאקינג איואה איתם. ולעומת זאת אתה מסתובב בעיר הגדולה, פוגש המון אנשים, עושה דברים מגניבים, שוכב עם המון אנשים שאז מוצאים את הבונדמייט שלהם, ואז אתה בן 30 ובאס עליך. או לא בהכרח, נורא תלוי. זה נותן לך מקום להרבה סיפורים כאלה. שבירת קשרים. מה קורה אם אתה, יש לך סורמייט, נפגשתם, הכל מעולה, מסתבר שהוא שמוק ברמות לא נורמליות. מה קורה אם אתה פוגש את הסורמייט שלך בגיל 40, הכל נפלא, רק שיש לך שני ילדים מנישואים קודמים, והסורמייט שלך לא רוצה ילדים. בעיה. מה שהסורמייט שלך, את בן 40 והסורמייט שלך בן 12. היא גם בעייתי. כן, זה בעייתי לא משנה מה אתה עושה את זה. זהו, יש לך דברים שהם מסובכים, אז יכול... עוד 10 שנים בעזרה קצת. מה? עוד 10 שנים בעזרה קצת. זה עדיין קריפי. פחות, אבל עדיין. ביולוגיה משונה. אז דבר ראשון, אין פרנק. שזה המצב שבו גבר, בדרך כלל גבר ציס, ציס אני הגדרתי, ומישהו... אוקיי, נעשה זה. אמרנו שטרנס-סקסואל זה בן אדם שהמגדר שהוגדר לו בלידתו אינו המגדר שלו. ציס זה בן אדם שהמגדר שהוגדר לו בלידתו בהתאם למין שלו, הוא אכן המגדר שלו. ייי! חיים טובים. כלומר, זה גבר, יש לו כרומוזום XY, יש לו אשכים, יש לו כל מיני ציודים אחרים, והוא נכנס להיריון. איזה כיף לו. איזה כיף. לפעמים יש רחם, לפעמים יש תיאלת לידה, אנחנו נדבר על זה עוד קצת כשיש פה איזה שלושה טרופס שהם קצת קשורים ואני אדבר על... לפעמים אין תיאלת לידה והעובר פשוט נתקה שם עד שמוצאים אותו בדרך כירורגית, כי כזה עוד לא קראתי. אני כתבתי אחד בטינוורף, שבו אין רחם ואין כלום, אבל ווירוף, אז פשוט העובר חי לו בחלל הבטן, קורא לו קצת את האיברים הפנימיים, אבל לא נורא כי הוא ווירוף, he hears. ואז כאילו העובר claws its way out. גארו של not mate with גארו, for a reason. היי, he made it with a human here. יש לא ממש מהנושא השמיני, תודו בזה. הריון זה הנושא השמיני. הנושא השמיני זה מטאפורה להריון, זה לא חדש לאף אחד. There's a parasite in my body right now, it's eating my nutrients. הוא אוכל לי את המינרלים ואת הווספין גאס.
I am spawning more overlords. כן, סליחה. יש לסוג של הכביש שעושה בדיוק את זה, לא מטילים, גם הרבה... זה יותר טוב ממה שהפשפשים עושים, אבל הפשפשים זה בהרצאה אחרת לגמרי על מיניות של חרקים. יש הרצאה על מיניות של חרקים? אני לא חושבת שיש מיניות של חרקים, אבל תשאלו את עידו על איך פשפשים מתרבים. נכון, יש לי את זה בהרצאה שלי. תנשום עמוק. אני הולכת לזה על החכבישים, אני חווה לפחות. אתם תשמעו דברים טובים. סיכוך אנלי ביולוגי. תראו את הישבן המנצנץ הזה. There will be penises, I have mentioned. סיכוך אנלי ביולוגי זה המצב שבו, אז אתה בחור, ציס. אתה רוצה לשכב עם בחור, ציס, אחר. ויש לו... He has a butt, you has a penis. You want to put your penis in his butt. רק מה? אין לך סתם סיכוך ביולוגי נחמד, כמו שווגינות אוהבות לספק. אז מה אתה עושה? יש לובריקנטים, יש עניינים, ויש אנשים שאומרים, fuck it. עכשיו התחת גם מספק, משלו. אז באופן מסורתי, הטרופ הזה שייך יחד עם הקונספט של קרום בתולים אנלי, כן כן, לממלכתן של בחורות בנות 12 של מאול, שלא תרחו לפתוח בחייהן ספר אנטומיה. או ביולוגיה. אבל אז, אותם בנות ה-12 התבגרו, שכבו עם כמה נשים ממגדרים שונים ומשונים, עם גופים שונים ומשונים, ואמרו, וואלה, אתם יודעים מה? פאק ריאליזם. עכשיו יש לו בלוטות שמפרישות דברים בתחת. למה? בלם. אוקיי? ועוד דבר, נוטינג. מה? זה... This is not really how knotting looks. הרעיון של knotting, האמת, נלקח מרבייה של כלבים. עקרונית, אצל כלבים מה שקורה זה שאין להם זקפה כמו שאנחנו מכירים אצל בני אדם. אוקיי, סבבה. אצל כלבים אין זקפה כמו שיש אצל בני אדם, יש להם עצם פין, זה מרים, הם נכנסים, ואז כשנהיית להם זקפה, בסיס הפין מתנפח, והם נתקעים אחד על השני, תחת לתחת, במשך חצי שעה. זה מאוד מגוחך. מה שקורה בפאנפיק הוא, האמת, גם מגוחך, אבל גורמים לזה להיות פורנוגרפיה, זה יותר נחמד. יש לך את הקונספט של אנשים נוצר איזשהו נוט בבסיס הזין שלהם, בזמן שהם חודרים לבן אדם, לפעמים גם בזמן שלא, והם נתקעים שם. למה? Because it's hot. Do not question the heart. Anyway. My kink is not your kink, and that is okay. Okay, סבבה. כל הדברים האלה ביחד, אני אראה לכם איך זה מתחבר לטרופ אחרי מה שאמרתי קודם, אלפא, בטא, אומגה. הקטע עם כל הדברים האלה, חוץ מנוטינג פחות, נוטינג פשוט נכנס לפה כי זה ביולוגיה מוזרה וכאילו, כי רציתי להכניס את הציור הזה, רבה, תזרקו עליו. אז, הבעיה עם אמפרג ועם דברים כמו סיכוך אנלי ביולוגי ועם אחות שלו, שזה הגבר המולטי-אורגזמי, גומר 6 פעמים בחצי שעה, פיזיולוגיה גברית בדרך כלל לא עובדת ככה, אני רק רוצה לציין. מה? פיזיולוגיה? אתה רוצה לשתף? בדרך כלל, יש יוצאים מן הכלל. anyway, אז הדברים האלה זה מצד אחד קצת זורק נשים הצידה. כאילו, יופי, אז הדמויות הגבריות שלכם יכולות לקיים משהו שהוא דה פקטו מין וגינלי ולהיכנס להיריון. אז עכשיו לקחתם את חצי מקווי ה... לא, אתם לקחתם שם משהו כמו 90% שיש לקווי העלילה לנשים בספרות מיינסטרים. ברכותיי, I hope you're happy. שזו בעיה. Nothing זה, כאילו, אני לא יודעת למה זה... אוקיי, Nothing אפשר לקשר אותו לסייז קינק ולכל מיני כאלה דברים. הזין שלך יותר גדול, אתה יותר גבר, אתה יותר רציני. שזה... פחות מטריד אותי כשזה מסתובב בספרות חובבים, שהיא בעיקרה בכל זאת, היא בעיקרה בכל זאת קהל נשים, היא wish fulfillment בעיקר של נשים, למרות שיש שם גם קצת גברים, and also gender queer pride, וואו! זהו. אז הנקודה היא שזה בשביל נשים, למען נשים, אני לא עד כדי כך מעצבן אותי שלנשים בפורנו מיינסטרים יש כאלה ציצים, אני בסדר עם זה שלבחורים בזה יהיה זין שעושה טריקים. כאילו, סבבה עם זה. anyway, אוקיי. Okay. מצד שני, נגד הנורמה. כשאתם מסתכלים על זה, בעצם למה הדברים האלה נשיים? כאילו, רחם יש גם לגברים, גברים שהם טרנסים.
האמת שהיה גם סיפור אחד שקראתי, אני לא יודעת אם זה נקרא אמפרג או לא, השאלה אם אם זה מייל או אם זה מן. אז קראתי על בחור טרנסי שנכנס להיריון, וזה היה לצורך העניין אמפרג. יתרון גדול שיש לזה, בסיפורים שבהם יש לדמויות שלכם ילדים, בדרך כלל הדמויות שלנו עושים דברים נורא מרגשים. הם אנשי זאב שנלחמים מהטריטוריה שלהם, הם ציידים שנוסעים ברחבי ארצות הברית ויורים בשדים, או אני לא יודעת מה הם עושים שם. לא יודעת מה, הם שוטרים, הם עושים דברים מסוכנים ומרגשים, הם כנראה לא הולכים לשבת עכשיו בדירה בפרברים ולאמץ ילד. טוב, לפעמים כן. אבל בדרך כלל זה לא מה שהם יעשו. אי לכך, את רוצה שיהיה להם ילד, זה בדרך כלל יהיה בתאונה. אז אם אין לך אמפרג, מה בדרך כלל יש לך? האחות של אחת מהם מתה, מישהי שהם שכבו איתה לפני 5 שנים ואז יש להם ילדה מתה, מישהי מתה. למה? פסה. ואז אתה מכניס דמות נשית לסיפור בשביל להרוג אותה ובשביל שהדמויות שלך יהיה ילד. זו אחלה דרך להתייחס לדמויות נשיות. אז לצורך העניין, זה לקחת, ועוד דבר נורא חשוב שזה כן עושה, זה לקחת את מושג ההיריון, שהוא כביכול קודש הקודשים של הנשיות, והעדנה פורצת ממך, והרוך, ופאק איט. כאילו, לא. לא הייתי בחורה קודם, לא רוצה להיות בחורה עכשיו. יש לי לארבה. לעשות מזה שאת... את משמינה ומתפצלת. יש לי לארבה מתפצלת. זהו. אז לעשות מזה שאת סוחבת איזה ראשן בבטן, כאילו משהו שאומר משהו על המגדר שלך, זה כזה, למה? והרבה מהקטע הזה גם מתעסק נורא עם body horror, זה הקטע של מה לזה זה קורה לגוף שלי? שכשאת בהיריון, בכל זאת יש איזה קטע של הון, נס החיים, ולא, את מוצפת בפאקינג הורמונים שמשנים את מבנה, משנים את איפה שהאיברים הפנימיים שלך יושבים, הם משנים לך את המוח. הדבר הזה עושה לך שטיפת מוח, כדי שתשכחי כמה כאב לך בלידה ותלדי עוד פעם, מרצינית. It is freaking horrifying, okay? Like, אני לא רואה את זה כזה, כי... אני רוצה לארבע, אבל זה עניין של לעשות מזה, להכניס את זה קצת לפרופורציה. הייתה לי מורה שזו הסיבה ששכחת את השמות שלנו. זה גם טפשת היריון, זה לא עובר עד שהילדים בני 18. Derek Hale, everyone, his poor penis. ייחום, ידוע גם כ... זה לא אנחנו, זה הביולוגיה שלנו. מה? פונפר. אכן. כל הסיבות לשכב אחד עם השני, בלי שפשוט תגידו, היי, אני רוצה לשכב איתך. זה כל מיני דברים כמו חייזרים מכריחים אותם לעשות את זה, רופאים מכריחים אותם לעשות את זה, פאנגרלס מכריחות אותם לעשות את זה. תתכלס, כן, ייחום ממש, כאילו הגוף שהם נכנס למחזורי ייחום, רואים את זה הרבה בסיפורים שמתעסקים עם קאט גרלס, לא, קאט בויז, let's be real here, רואים את זה עם אנשי זאב, רואים את זה עם הרבה דברים שהם בזה, סקס פולן, אל תריחו את הפרחים האלה, הפרחים האלה יגרמו לכם לשכב עם הבן אדם הכי קרוב, שיקויי אהבה, כל הדברים האלה. אז, עם הנורמה, אז כלומר בתקשורת זה קשה. כלומר, כמו שאמרתי, אי אפשר שהם פשוט יבואו אחד לשני ויגידו, היי, I want my sexy bits to touch your sexy bits. או, אתם יודעים, איזושהי וריאציה כזאת. אז הם באים ואומרים אחד, אז הם פשוט במקרה נמצאו אחד ליד השני, ופתאום פרומואים, חייזרים, פאנגרלס. ואז, סקס. וכמובן, הרבה פעמים מתייחסים לזה בתור, טוב, אם כבר שכבנו ביחד, אז יאללה, דייטים. כשלמעשה זה כאילו, פאק איט, הגוף שלך התחיל לעשות משהו בלי הרשות שלך. זה לפחות טראומטי כמו אונס בזמן שחרות, רק שאין את מי להאשים, כי שניכם הייתם שיכורים. וכאילו, רק שבזמן שחרות מישהו צריך ליזום את זה. בסדר, בוא ניכנס עכשיו לזה. אבל בכל מקרה זאת... זו שיטה נורא נוחה בדרך כלל לעקוף הסכמה, לעקוף תקשורת, וכאילו, זה לא רומנטי בכלל לדבר על הדברים האלה. רומנטיקה. Overrated. Anyway, מצד שני, זו מה שהתכוונת לעשות. אוקיי. נגד הנורמה. אז בתכלס, יש לך דברים שעושים את זה ואומרים, יאללה, נעשה את זה ריאליסטי. איי, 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 אוו. אוי, תודה רבה, יקירה. היה. היה פאנפיק אחד של סטארגייט, שבו סטארגייט אטלנטיס, יש שם הרבה דברים טובים במחלקה של טרופס.
פאנפיק של סטארגייט אטלנטיס שבו פרמונס מייד והם דו את and then it was awkward. כאילו זה בקטע של אני רגע שכבתי איתך, אני לא רציתי לשכב איתך, מה זה קורה פה? כן היה לי קראש עליך, לא היה לי קראש עליך, מה? או כל מיני דברים, לחילופין, מה שאפשר לעשות זה להתכונן מראש. בפאנפיק אחד של טין וולף, טין וולף זה הפאנדום הנוכחי שלי, אז אתם תשמעו עליה הרבה, מתנצלת. די שואל ל... אני לא מספיילרת, אני רק מספיילת את הדברים שיש לך בפאנפיק. שום מזה לא עושים דבר למה שהיא אומרת, לא קורה. מה? אמרתי שום דבר ממה שתתארי, זה לא בסוף הפנדומים האלה שיש כאילו סדרת מקור ממש ממש גרועה ואז המון פנדום ממש טוב? כן, כן, גם, שניהם. סטארגייט אטלנטיס, לא, אוקיי, דיון מטה, סליחה. אחר כך נשמע המלצות על פנדומים, בואו נמשיך בהרצאה הזו. אחר כך, כן, אין לי הרבה זמן ויש לי הרבה שלך. אוקיי, אז מה שהיה בפאנפיק אחד בטין וולף, זה שהם אמרו, אוקיי, אם החיים הפסיכוטיים שלנו זה רק עניין של זמן עד שמשהו יכריח אותנו לשכב אחד עם השני. Everyone grab a consent buddy. כאילו, אתה תשכב עם זה, אני ואתה במקרה ש... במקרה של מקרה חירום של פיות או מה שלא יהיה, you and I are fucking. Is that okay? זה תקף גם לקמפיינים שמסתכלים יותר מדי זמן? מה? כי כל הקמפיין שלי עושים את זה עכשיו. מה? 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 בלי פנדומים ספציפיים. אנחנו לפחות בקמפיין אחד ביחד. יש לך שתחלת עליו. פנדום זה... אוקיי, מישהו יכול לתת לי הגדרה כי אני כל כך שקועה בזה שאין לי מילה. סרט, סדרה או ספר שאתה מאוד מאוד אוהב ורוצה לכתוב עליו פאנפיק. בגדול, חומר הנכון של הפאנפיק. הדבר שאתה מדבר עליו יותר מדי בין אנשים נמאס. זה הדבר הכוללנית. פאנדום זה גם חומר המקור של הפאנפיק שאתה כותב, ליתר דיוק. זה כל הקהילה שמתפתחת סביב. כשאנחנו אומרים פאנדום, אנחנו בדרך כלל אומרים מהו חומר המקור, אבל כשאנחנו מדברים על הפאנדום, אנחנו מדברים על הקהילה שנוצרה סביבו ועל כאילו כל אוסף הטרופים והאפיונים שחיים בראשים של האנשים. יש לך דברים שאין להם שום קשר שהוא לחומר המקור, בכלל. כמו שאמרנו, פאנדום מעולה, החומר המקור, אלוהים אדירים, למה? פאנון. קאנון זה השם של טקסט המקור ממש, כאילו הסדרה, הספר, whatever. ופאנון זה מה שחי בראש של כל החוברים ואים שקוטים. עם הסכמה כללית בערך. מה? דרך עם הסכמה כללית. כן, יש לך איזו מודעות חברתית. תעמידו פנים שאני מכירה מושגים של ה-humanities. כן. הסכמה כללית או מסעות זה. מה? שיח, תודה. אמרתי, אנשים ב-humanities, זה נורא שימושי. anyway, אז דיברנו על זה. דרכים אחרות לגבי הסכמה. עוד דבר מעניין זה הגדרות של סקס. כאילו מישהו נכנס לאיחור, פרופר. הוא עכשיו עומד על ארבע, mount me. Fill me with your puppies. כן, אז מה אתה עושה איתו? כאילו, you could mount him and fill him with your puppies, הבעיה היא שהוא קצת בן 16 ואתה איש זאב שחי בבניין נטוש, אז אתם לא מאוד מתאימים להורות כרגע. אז אפשר לבדוק דברים אחרים שיכולים לעזור. ידיים, פה. צעצועים, כל מיני דברים מגניבים אחרים שאפשר לעשות במקום כאילו ממש כזה. אוקיי, טרופ בונות חברה. זה מגניב בגלל שזו עיר בלגו וקודם היו לי אבני לגו. כן. אז עכשיו אנחנו נדבר, איך אני בזמנים? סבבה, מעולה. אז עכשיו אנחנו נדבר על טרופס שבונות עולם יותר גדול. הן מורכבות בעיקר מטרופס שדיברתי עליהן קודם. אני אזכיר גם כמה דברים שלא הכנסתי להצגה, למצגת, כי לא הייתי בטוחה שיהיה לי זמן, יכול להיות. אוקיי, אז BDSM-AU, עקרונית, מה זה BDSM-AU? עולם שבו המגדרים הראשיים, במקום להיות גבר ואישה, הם dominant ו-submissive. טרופס שזה משתמש בהם זה soul bond, לפעמים משהו שדומה ליחום, submissive חייב שיהיה לו top, או שהוא... withers away and dies like the gentle flower that he is. כזה. עוד דבר שלא הכנסתי לפה ושכן לפעמים אתם רואים בדברים האלה, זה מקבילה מאוד דומה לפיקים של always a girl. Always a girl, פאנפיק שבהם דמות גברית, נולדה אישה ציסית בדרך כלל, ואיך החיים שלה היו שונים אם היא הייתה כזאת.
זה מאפשר לך לשמור על אותה הביולוגיה, אבל להחליף את המגדר. מה שמעניין בזה, משהו שרק סיפור אחד, טוב, אני אכנס לזה אחר כך בעצם, מה שהתחלתי להגיד. אוקיי, אז כמה דוגמאות מעניינות ב-BDSM היו. אחד מהראשונים והכי נוטבל, Coming Home by Xanth. זה פיק של סטארגייט אטלנטיס, כמו שאמרתי, הרבה מהקרק הטוב מגיע משם, שבו בעצם מספרים על עולם כזה. הפאנפיק ההוא הספציפית הוא מאוד מאוד wish fulfillment-y. הוא מאוד עולם שבו הוא פנטזיית BDSM בקנה מידה עולמי, שזה מגניב. אבל כמו שאתם מתארים לעצמכם, כשאתם אשכרה עוצרים וחושבים על עולם שבו התפקידים החברתיים מוגדרים על ידי אתה דומיננט או סבמיסיב, שיט גטס פאקד אפ. מה את אומרת? מה אומרים בלידה? זהו, הקטע הוא שבערך כל המגדרים... כמו קראתי את קאמינג הום או קראתי את אנבאון, ואנשים פחות או יותר כאילו נולדים. וזהו. ואתה כזה, איך הם יודעים? זהו, ואז היה לי את הקטע של אלוהים אדירים, אין לי מושג אם אני דום או סאב, אז עכשיו אני נטולת מגדר בשני יקומים. חיים מגניבים. anyway, אז מה שהתחלתי להגיד, קאמינג הום הוא המקור. take clothes off as... מה? באיזה פאנדום קאמינג הום? שניהם בסטארגייט אטלנטיס. take off clothes as directed על ידי הלן ישו תגובה ישירה בקאמינג הום, הסופרת אמרה את זה, והוא דיקונסטרוקציה די אפית של מה שקורה בקאמינג הום. מה שקורה בעצם זה ש-take clothes off as directed בעצם עושה סוג של copy-paste במקום גבר אישה, דום סאב. כאילו, אז הדמות הר... you can't make a submissive the commander of a military base. ואז יש לך נשים שהם דומים בעמדות כוח, יש לך גברים שהם סאבמיסיב בעבודות צווארון ורוד. אם אתם לא מכירים מה זה עבודות צווארון ורוד, אז זה מגניב. כקונספט, זה פחות מגניב בפרקטיקה. כן. עבודה סוציאלית? נגיד, ואחיות, ועבודה סיעודית, ו-women's work, אבל כביכול משלמים לך על זה בתיאוריה, מדי פעם. אתה צוחקת כי זה כואב. anyway. Unbound. אוקיי, אבל מה הקטע עם זה? הקטע עם זה זה שזה לא באמת נכנס ליותר מדי, אבל איך באמת דברים היו שונים? זה אלגוריה אחד לאחד. זה אומר, עכשיו בואו נחליף את המונחים האלה, וגם לזה יש ערך. יש לזה ערך מאוד חשוב, כי זה גורם לך לחשוב על דברים באור חדש. לפעמים אתה משנה את השמות והמגדרים של האנשים וזהו, ופתאום אתה רואה את הסיפור אחרת לגמרי. יש את האנקדוטה הנחמדה הזאת על איך רואים שבאטמן הוא המרי סו הגדולה מכולם. אז כאילו כזה. מרי סו דמות וויש פופל... לא הרי, לא הנושא, לא הנושא. כן. Unbound, לעומת זאת, לוקח בערך את כל הטרופס שאתם יכולים לחשוב עליהם. טוב, לא את כולם, אבל הוא מתחיל מסורבאונד וממשיך משם. זה בתור התחלה, זה AU של X-Men First Class, אז יש לכם מוטנטים בתור התחלה. בתור המשך, אם כבר אנחנו בעולם של X-Men, שבו יש לכם psychic, שבו יש לכם יכולת למדוד psychic abilities, אז יש לכם גם יכולת למדוד bonds, אתה יודע דברים על ה-bondmate שלך, אתה יודע שהוא גבר, אישה, באיזה כיוון הוא פלוס מינוס סטיית תקן, וכאילו, אתה הולך למצוא אותו באיזשהו... איזה כיוון סטיית תקן, יש סיפור בתוך Unbound שמישהו הולך בתוך בית כלא, והוא יודע לפנות ימינה וחולה, בשביל למצוא את התא שמצא הסורמייט שלו. תקשב, כשאתה מספיק קרוב, אז בסדר. לא, ומה שקורה עם זה, זה שזה סיפור אהבה באורך של 128 אלף מילה, אם אני זוכרת נכון, שהזוג הראשי לא נפגש בו אף פעם. כאילו, הם מתחילים את הסיפור כשהם יודעים שהם סורמייטס, כאילו הם לא פגשו אחד את השני, אבל אני יודע הסורמייט שלי שם, אני יודע שהסורמייט שלי שם, הם שניהם בגילאי העשרה, אחד מהם נוסע במכונית עם אמא שלו, תאונת דרכים, בום טראח, משפחה עומדת, it ends very unhappily. ובעצם מה שאתם רואים שם אחרי זה, זה בערך כל סאבוורז'ן שאתם יכולים רק לחשוב עליו, לסורבונד ולמה שאפשר לעשות את זה. אז יש לכם אנשים שהם סוויצ'ז, שזה, אתה יודע, אם כבר שברנו את הבינריזם של גבר אישה, אז נשבור גם את הבינריזם של דום וסאב. אנשים שהם פשוט ונלה וזה לא בקטע שלהם בכלל. אנשים שאין להם סורבונד, אנשים שיש להם יותר מאחד. אנשים שיש להם סורבונד ובכל זאת יש להם מערכות יחסים פתוחה. העלילה הראשית בעצם היא על בחור שהסורבונד שלו נגנב. הוא היה אמור להיות סורבונדד למישהו אחד,
בא איזה בן אדם מבוגר מרושע, אלוהים אדירים כמה שהוא נוראי, לקח לו את הסורבן, חתך, הצמיד לעצמו. ואז מערכת יחסים מתעללת, ואז כל מיני דברים אחרים, ואז איך אתה עושה מערכת יחסים כשאתה לא מוצא את הסורמייט שלך, ואז מה קורה אם אתה מוצא את הסורמייט שלך, ואתה מוטנט, והיא גזענית רצח נגד מוטנטים. כל מיני דברים כאלה. אז זה ממש ממש מגניב בקטע הזה. רומנטיקה זה לא, אבל זה ממש מגניב. Then God's gonna hurt your son. אוקיי, זה לא פיק שהוא מאוד ידוע או מאוד פופולרי, אבל הוא מדהים. ואני לא אומרת לכם את זה רק בתור המלצה אישית. הקטע איתו זה שזה הפיק היחיד שראיתי ב-BDSM AU's, שמתמודד בעצם עם הקטע של פאק, איך אתה יודע אם אתה דום או סאב? אתה יודע את זה מלידה? איך קובעים את זה? אז מה שהם עושים שם בעצם, יש לך סמנים ביולוגיים שמצביעים על האם אתה דום או סאב, שהם מתגלים בגיל הטיפש עשרה כזה, עם הגעתך לבגרות מינית, ויש לך, מה שקורה זה שלפני שאתה נזכר על זה, יש מה שנקרא pre-gender orientation. יענו, זה לא המגדר שלך, אבל אנחנו כבר יודעים מה אתה תהיה, פלוס מינוס. ואז בעצם, וגם שם יש סורבנט, והסיפור העיקרי הוא בעצם על בחור שהוא סבמסיב, רק שכל הגדילה שלו, כולם היו בטוחים שהוא הולך להיות דומיננט. הסורמייט שלו הוא סבמיסיב אחר, והחיים שלו די באפנים, כי המשפחה המאמצת שלו עשתה כל מה שהיא יכולה כדי להכניס אותו לתבנית של דומיננט, ואז פתאום כשהם מגלים שהוא סבמיסיב באמצע החיים, אז זה כזה, מה? ופתאום כל הקטע שהוא היה אגרסיבי ואהב ספורט קבוצתי וכל זה, שלפני זה זה היה לנו סבבה, הוא הולך לגדול להיות דום, ככה boys will be boys and all that. ועכשיו פתאום זה לא מקובל בכלל, כי מה פתאום שסבמיסיב יתנהג ככה? לא לעניין. שעוד הבא זה, שמה שיש בסיפור הזה חוץ מזה, יש שם עבודות מסגרת אקדמיות, אני מתה כשפיקים עושים את זה, פסאודו אקדמיות. אחת מהדמויות עושה דוקטורט בפולקלור, ומראים שם כל מיני גרסאות של היקום הזה לסיפורי אגדה מהיקום שלנו. גרסה של Beauty and the Beast, שבסוף הביסט היא בחורה וביוטי היא סוויץ'. וסוויץ'ים דרך אגב אין סורבונד. למה? בסה. יש שם גרסה של אירוס ופסיכה שבסוף אירוס הופכת מסבמסיב לדומיננט, כי כמובן לא יפה שהיא תסתובב בשמש ויהיו לה שרירים והיא תישאר סבמסיב. ויש המון סיפורי מסגרת של יצירות אמנות בעולם הזה, והעבודה שהם עשו מסביב היא פשוט מדהים, היא מדהימה, ממש. אוקיי, אלפא בטא אומגה יו, my personal favorite, everybody go וויי! זהו, אז, מה שכתבתי פה, אם הס... סורי, אני עוברת לי אחרי כי אני מקווצת לשרירים כל הזמן. חמש דקות, אוקיי, אז נעבור מהר על זה, וזהו. לא מדויק להגיד שבנוסף לזכר ונקבה קיימים מגדרים נוספים, יותר אתם זוכרים את הג'נדרבד מן הזה שראינו קודם? תדמיינו עכשיו שיש לו עוד ציר בנוסף לאלה שראינו כבר. שחוץ מזכר ונקבה יש אלפא בטא אומגה. כאשר, זה משתמש בין השאר בטרופס של ייחום, סורבנט וביולוגיה משונה. כמו שאמרתי, כל מה שעשיתי עכשיו, רציתי לכתוב על זה. למה? כי זה מגניב. אוקיי, אלפא, בטא, אומגה, AU. אז אמרנו שיש לנו אלפות, שהם big, manly, stereotype. מה שנקרא מיפה ובונר ווירוולף, אם אתם מכירים. אז הבאתי פה בונר ווירוולף לצורך הדגמה. הוא בדרך כלל מסוגל לנוטינג. He fucks someone and then his dick swells up and they get stuck together and that's awesome. ולאיחום, תלוי בסיפור, לפעמים הוא סתם נכנס לזה מההשפעה של איזשהו אומגה בסביבה, לפעמים הוא נכנס לזה מעצמו. בטא זה סטנדרטה, לא מעניין אף אחד. ואומגה זה, בעיקר מדברים על זכרי אומגה, שהם מסוגלים להיכנס להיריון ולאיחום. אז הרבה פעמים מה שאתה רואה בספרים זה בעצם הרבה סיפורים של אלפא ואומגה פשוט הולכים לפי הם. בואו נכתוב body stripper סטנדרטים משנות ה-70 כזה, אבל במקום שהם יהיו גבר ואישה, אז הם זכר אלפא וזכר אומגה, ואז זה הרבה פחות מטריד מבחינת הסכמה וסקסיזם וכל מיני דברים אחרים שלא נוח לכם לחשוב עליהם. או לי לפחות. אבל יש דברים אחרים שמעניינים שקורים ביקום הזה. אלפא ואת האומגה סאב-טרופס. אז בניגוד למה שאמרתי ב-BDSM AU, פה אתה בדרך כלל לא יודע מה אתה הולך להיות עד גיל ההתבגרות. אז בגיל ההתבגרות אתה פתאום חושב, נו, טוב,
נראה לי שאני בטא, לא? ואז פתאום, פאק, אתה אומגה. כל הבית ספר מריח אותך נכנס לאיחור. נכון נשמע מרתק? נכון נשמע מרתק? אני קראתי פעם כזה פעם. נקראתי גם לפני כמה ימים. מה? נקראתי לפני כמה ימים. יש כאלה, יש הרבה כאלה. אני נכנסת גם ל... כן. מה? מה קרה? לא משנה. דקה את החיה שבך. משהו שהם נכנסים אליו המון באלפא, בטא, אומגה, שכמעט לא מדברים עליו ב-BDSM-יו, זה הקטע של אני לא רוצה להיות אומגה, אני לא רוצה להיות אלפא, תעזבו אותי בשקט. אני אקח גלולות כדי לא להיכנס לאיחום, אני אעשה מה שאני יכול כדי להחביא את המגדר שלי. פה גם בדברים הפורנוגרפיים מדברים הרבה יותר על דיכוי של מעמד אחד או אחר, בדרך כלל אומגות. והדיכוי הזה הוא הרבה יותר כאילו פיזיולוגי. אנחנו שמים לב שבגלל שזה עניין, זה מאוד הגיוני, זה מגדר וזה מין. אז ב-BDSM-EU אתה רואה אנשים שהם כזה, כן, אני סבמיסיב, זה מה שאני. עכשיו שהחברה תתייחס אליי כמו בן אדם, ופה, מה אני אומגה? לא רוצה להיות אומגה, תעזבו אותי. כן, אוקיי, מין סיווג ומה שביניהם. אז יש לכם כל מיני קרוס-אובר מגניבים. אז יש לך את הזכרי אומגה, מה שאמרתי, שזה בעצם, בחור עם יכולות פיזיולוגיות, עם כל קווי עלילה אנשים מטלוויזיית מיינסטרים, מה שדיברנו עליו קודם. והרבה פעמים פשוט מוחקים נשים מהעולם. קיימות נשים, לאף אחד לא אכפת מהם. יש זכרי אומגה, יותר מעניין. מצד שני, מה שכן יש, נקבות אלפא. מה זה אומר נקבות אלפא? אם אמרנו שזכר אלפא is supposed to mount you and be virile, אז they have penises usually. אז כאילו, זה יכול להיות קטע של פסאודו-פינסס כמו אצל צבועים, שזה מגניב, או, אחת שקראתי לא מזמן, אני אדבר עליה עוד שנייה, they have ovipositors, כאילו, they have prehensile penises שנשלפים. That is the coolest thing ever. וכשהם, and when they not, they literally tie themselves into a knot. That is awesome. אבל... הן נקבות מבחינת, כאילו, הן נשים מבחינת מגדר או נקבות מבחינת... לא, נשים מבחינה... אני פחות מדברת על טרנס ביקומים האלה, למרות שזה בהחלט משהו שקיים. טרנס הוא פחות ביג דיל, כי יותר מדברים על הסיווג שלך בתור אלפא, בטא או אומגה. אם אלפא לא יכולים להיכנס להיריון... הם יכולים. הם יכולים. טוב, זה נורא תלוי במימוש שלך. כי אחרת אני פחות מגדיר אותה כנקבות. שוב, זה נורא תלוי. ההגדרה שלי כשאני כתבתי את זה הייתה כאילו שאת נקבה אם יש לך שחלות, את גבר אם יש לך חשכים, אבל תהיה המין שלך עם אותו דבר, לא משנה איפה את. פתאום מגדר זה מה שאמרתי קודם. זה כאילו, לא ידעתי מה המגדר שלי, פתאום יש לי מגדר. What about the betas, שזה ריף על what about the men's. איכשהו כל הסיפורים הם על האלפא והאומגה והקשר המיוחד ביניהם וכמה שזה משמעותי וכמה שהם הפכים ובינתיים כל האנשים האחרים בעולם כזה סטופ המפינג זה בעיה זהו אוקיי, אז דיברתי קצת על דוגמאות הדוגמאות פה הן הרבה פחות קנוניות ממה שהיה לי ב-BDSM היו בין השאר כי מה שאתם... מה החיוך הזה? Not love יא, כן אוקיי, אז אני לא אכנס להמלצות עכשיו, אז שאלות. מה? טוב, אז ההרצאה אמורה להתחיל, אז אם אתם רוצים שאלות, אז תפגשו אותי בחוץ.